הסיפור הגדול שמתחיל בתנ"ך ומאז עד היום הוא הולך ונמשך, עם העם שיצא לגלות וחזר 2000 שנה יותר מאוחר לבית שבין הים לנהר. הסיפור הגדול עם שואה ותקומה, חלוצים רעבים גואלים אדמה, דונם פה דונם שם, הפרחת השממה הפרחת האשמה, כי הייתה מלחמה ואויבים אין מספר, מדינה שהוקמה וזה העיקר. בין הים לנהר, בין הים לנהר, בין הים לנהר המרחק לא גדול, בין הים לנהר קו ירוק קו סגול, קו אדום בבקעה תפר תכלת בהר, וחומה של בטון בגוון אפרפר, והנוף ההרוס נאנח מיוסר. הסכסוך לא נגמר, הסכסוך לא נפתר, מי לוקח הכל ולמי לא נשאר, של מי העתיד ושל מי העבר, איפה אסור ולמי זה מותר, בין הים לנהר, בין הים לנהר.